במקום, אנחנו עושים הישרדות. כאילו, בוא נגיד הישרדות כזה באיזה מין מקום כזה עם מלא עצים. יש כאן עצים כאלה של צמחים כאלה. אתם רואים? אתם רואים טוב? טוב, בקיצר, בואו נתחיל בהישרדות. הסתכלו, זה חבר שלי. שחר. וכאן. זה מה שאנחנו מתחילים להדליק, תראה להם. תראה להם ממה אנחנו מדליקים. אוי, פאק. החלפתי בטעות של הצד. תסתכלו עם זה אבן אש, תכירו. תראה להם, תראה, תסתכלו מה עושים. תעשה. תסיים כזה באוויר. ועוד עם יד שבורה. מטורף, יאללה, בוא נראה אותך מדליק. יש לנו כבר מדורה, סידרנו כאן מדורה. שלום. ראיתם שחר שתגיע לשם, הוא שתגיע לשם. יאללה, קדימה. אור. חשבתי על זה. הקיצר מקפלים את הנייר. מקפלים את הנייר. קאט המשך. מקפלים את הנייר. תסתכלו. ושמים את השלב. ואז לוקחים את זה. עושים פירורים כאלה, חבר'ה. קאט המשך, חבר'ה, יאללה. סליחה שאנחנו עושים אנצטים. אז יאללה חמוצנים. אבל תראו. תבוא עכשיו הביתה? כן, תבוא עכשיו הביתה, אני לא אתווכח. תעשה פירורים שם, אני אראה להם את הפירורים. תסתכלו חבר'ה, אני מראה לכם את הפירורים, אם אתם רואים בכלל. טל פלש, כן? כן. רגע, מה זה? זה אור פשוט. גם שם מכבה את האור שלהם, ראו יותר מגניב. וואו! לא, אבל בפלש זה נראה יותר מגניב. ניסיתי את זה כבר. נעשה פירורים, חבר'ה. לא, שזה בלי פלש זה נראה יותר מגניב. אוי, הייתה שנייה יש. יש בזה חור? חורון. אני מכבה את הפלש, זה נראה מגניב. כן? כן, זה נראה מטורף, כשאני מחשיך את זה, זה נראה מגניב. כשאני עושה כאילו את הצל שלי, זה נראה מגניב. מה שם? עכשיו השעה הם... רגע, קאט. החבר'ה ממשיכים, אני רגע אעשה לכם פלש לראות מה הבאנו. את זה הבאנו. חבר'ה, רואים? בכוונה עשיתי לו פלש. אוי, צד לפני. אוי. חבר'ה. זהו, הצלחת? תנסה עם זה, פשוט תנסה עם הניירות האלה שהבאתי. עם הניירות שם. אתה רואה שם. תראו את הניירות. אני פה. יאללה חבר'ה, בוא נמשיך. חבר'ה, מצלמה דרשת? כן, יאללה. חבר'ה, תכתבו בתגובות שהוא יצליח, האמן שהוא יצליח. בעיקרון אני מדליק מהר, אבל עם יד שבורה גם, בואו. יד שבורה. להדליק. טוב חבר'ה, אני רואה שאני כל הזמן מצלם לכם רק אותו עושה את זה. בינתיים בזמן שהוא עושה את זה, אנחנו נביא מקלות קצת למדורה. אני יודע שהן פתאום לא מתחילות לכם, שכבר משעמם לראות אותו. מה?
כל הצופים רוצים שאני כבר ילך. אוקיי. טוב, צופים יקרים, אני רגע מנסה מתאים במנורת. זה העץ הראשי שלנו, נכון שחר? העץ אנחנו יותר מסדרים דברים במנורה, כזה אם משהו קרה במנורה אנחנו פשוט מזיזים אותו ככה. ביי, לבינתיים. יאללה חבר'ה בואו נמשיך, עכשיו אנחנו מחפשים כאילו זרדים, לא זרדים. לא פשוט לא. שחר, תעשה ככה ותעשה ככה. תעשה ככה. תעשה לאט, תעשה טק טק. רגע, תעשה. אני שמת לפתוח. קסם. קסם. יאללה שחר, אני כבר רעב, אני רוצה להכין סטייקים כאלה, למרות שלא הבנו כלום. צדים אחי. טוב, שנייה חבר'ה, אני מייד לעשות משהו. שלי, כן? תסתכלו פוב. פה קבלו 3, 4... רגע, אני אעשה את זה כאן. לא, אני אעשה את זה כאן, יאללה. חבר'ה, תכתבו תגובות מה אתם אומרים סוף, יאללה. יאללה, 3... מהר. בוא, הדלקתי וחיליתי, בוא. אל תניח. הנה. בואי שאני אחזור. יאללה, חבר'ה, סוף סוף. טוב, תסתכלו, הצלחנו להדליק את הנורה, הצלחנו. נכבד, תביא. מה? תקפל את זה, תקפל. אל תשים יותר מדי עצים ביחד, זה חנוק את העץ. מה זה חבר'ה, יש פה כאן ירוקה. שחר. אומייגאד. חבר'ה, אתם רואים, נכון? יש הייתה אשכרה ירוקה. זה אומר... כל השנה נפלים. זה אומר... למה כל השנה נפל דווקא עלינו? מה זה? השנה אוהב את המצא? אריו! נכנסתי לעיניים השם. תסתכל, את העץ הארוך הזה תשים מעל כל האטה, אפשר רגע? אפשר זה? טוב, אני שם כאן בכוונה. כאן מעל לשתי אבנים ואז הם תמיד דומה. טוב, זהו, אפשר להציג את המתים. הצלחנו חבר'ה, הצלחנו. שלב הבא. אומייגאד, ראיתי את זה? ראיתי עכשיו במצלמה, תסתכל, אני אעשה ככה ואז... שלב הבא. ביי. שנייה. טוב חבר'ה, רגע, הוא רוצה להגיד לנו משהו? ביי. לא רגע, בוא נעשה שנייה סיכום קטן. אני אבל... תגיד. לומר להם. תגיד להם. ביי חבר'ה. טוב חבר'ה, זה הפרק להיום, בוא נסכם אותו. איך היה לך? טוב, אז קיצר לי היה כיף, בינתיים יש מתחיל להתחבות. טוב חבר'ה, זה הכל הסרטון על היום, ונתראה בפרק הבא. ביי. כמובן תמיד. אבל אל תשכחו להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון בשביל שעוד פרקים כאלה. ביי ביי.